היא נולדה וגדלה בפתח תקווה, ביתם של עמי וסוזי, כי ילדה הייתה שקטה וצייתנית, עד שבגיל 14 החלה למרוד. היא שירתה בגלי צהל, לאחר השחרור הנחתה תוכניות בטלוויזיה ושידרה ברדיו. משנת 2013 היא נכנסה לפוליטיקה הישראלית עד היום. היא פמיניסטית ובת זוגו של מנחה הטלוויזיה, ליאור שליין. ערב טוב, חברת הכנסת מרב מיכאלי, מה נשמע? חלום, אני שומעת אותך ככה מתמצטת את קורות חיי לאיזה כמה נקודות, ואני אומרת לעצמי, זה לא יאמן שיש לך כל כך הרבה הערות על הכמה שורות האלה. נכון? נכון. אבל זה, תראה, אם הייתי צריכה עכשיו להתחיל להגיד את כל הדברים שעשית, לא היה נשאר לנו זמן לדבר, אז כאילו... אבל זה נכון, בסוף, על פי מה יזכרו אותנו? כן, זאת שאלה, אני לא יודעת. גם, לא יודעת, גם כמה יזכרו, לאורך כמה זמן יזכרו. תלוי מה נשאיר. אני פחות עסוקה אם יזכרו אותי באופן אישי, ויותר האם אני מצליחה לשנות את המציאות באופן שאני מאמינה שהיא צריכה להיות בה. טוב, זה אנחנו עוד נדבר על המנוע הזה שיש לך, שהוא כאילו כל כך יפה, כי הוא באמת, כמו שאת אומרת את זה עכשיו, הוא לא אישי. נכון. הוא לא, זה לא עכשיו, נגיד, אם היית בטלוויזיה וזה, אז יש בזה איזשהו טפן הזה, אני יודעת, אני פה. יש את הפן האגו, אני זה, יש תוכנית, זה. וכאילו עזבת את כל זה, ודווקא הלכת לעשות עשייה ציבורית, שהיא כל כולה, לא כולם, אבל אני מכיר אותי איתך, זה יותר לשנות את המציאות, כמו שאת אומרת. אבל זה בדיוק אחד הדברים שבתחנות שמנית, אז אני הרי מתוך 30 שנה שהייתי בתקשורת, 20 מתוכן הייתה לי קריירה מקבילה בעבודה חברתית, פוליטית, למען שוויון של נשים ושל קבוצות מיעוט ושל עובדות ועובדים, וכמובן למען שלום, שהיא בעיניי מטרה, באמת מטרת העל. אז זה ככה שזה לא איזה חיתוך חד. אם, איך שאני תופסת את עצמי, אני נאבקת כל, מאז שאני זוכרת את עצמי עומדת על דעתי, בשביל באמת אותם דברים. אני בצופים, הדרכתי בשעריה, שאז הייתה שכונת השכונה הפחות טובה בפתח תקווה, זה ימים שבהם היה הרבה פחות אי שוויון במדינת ישראל. הפער בין מרכז פתח תקווה לזה היה לא כזה גדול, לא כזה דרמטי כמו היום. אבל אחר כך עשיתי שנת שירות בירוחם, שזה היה למשל בית ספר לאי שוויון. כי למה? כי את גדלת בסביבה כל כך שונה? שוב, אני גדלתי במחי מעמד ביניים, אמא שהלכה ללמוד סיעוד כשאני הייתי בכיתה ה' רק הלכה. זהו, עד אז היא הייתה בעצם בבית. נכון. גדלת בסוג של בית פטריארכלי כזה, אמא בבית. בסיסי, של שנות ה-70. כן? כן. לא, זה לא כזה בסיסי, לא כולם. בשנות ה-70 זה היה מאוד מקובל. כן? כן. היה אבל הרבה משמעת בבית. בהחלט הייתה הרבה משמעת בבית. אני הריאקציה למשמעת. כן? כן. מה את זוכרת מזה? מה היה, אמא שלי מאוד הקפידה, נגיד חוזרות מבית ספר, קודם כל נוטלות ידיים, מחליפות חולצה, אוכלות ארוחת צהריים, מכינות שיעורים, ואז רק אפשר לדבר על חברים, חוגים, דברים כאלה. וואו. כאילו סדר צריך להיות. היו לנו גם, נגיד, אמא שלי ראתה את עצמה כי צריכה להכין אותנו לחיים. אז אני, כאילו, דרשה מאיתנו מאוד שותפות בתת, מטלות הבית, שזה דבר ש... בוא נגיד את זה ככה, כשיצאתי לגור לבד, הייתי, זה לא, אפס מאמץ, זה כאילו בא לי באופן טבעי לנהל משק בית. ברור. יש לזה הרבה יתרונות, בתור ילדה, את מתמרמרת על זה לא מעט. כן. לא, אבל מה זה מאוד חשוב, זה... בטח. אני גם כאילו מאוד מתעקשת על זה עם הילדים שלי, עם כולם, כולל כולם. אז אנחנו רק, אנחנו שלוש בנות, אנחנו שלוש אחיות, לא היו בנים לזה, אבל אבא שלי הוא פחות השתתף, איך לומר. שנות ה-70. שנות ה-70, בדיוק. היום אגב, אבא שלי הוא, אני רואה אותו עם בת הזוג שלו, ממש... עושה הכל. שותף. לא יודעת אם עושה הכל, אבל בהחלט שותף, כן. תראי, חינכת אותו. לא, אין לי... שלא. כן, לא רק אותו, זה בדיוק העניין. שאת יודעת, אנחנו בסופו של דבר... חברה הצטנתה. אחד הדברים שאני נאבקת עליהם, שאני באמת אחד מהדברים שהוא בעיניי... להשיג שוויון זה לא משהו שאת יכולה להגיד, אם נתקן את זה, אז יבוא שוויון. אלא זה באמת כל הזמן בכל הזירות. אבל יש כמה דברים שהם בכל זאת מרכזיים. ואחד מהדברים האלה שבעיניי היום הוא גורם העוול הכי גדול, והוא יתוקן, יעשה תיקון מאוד גדול, זה חופשת לידה שוויונית. העובדה שהחוק נותן רק לאישה גם את התפקיד של להיות בבית, אבל גם את הזכות בעצם לבלות את הזמן הראשוני הזה עם התינוק תינוקת, עם הפעוטה, זה סוג של זמן איכות שאין לו שני. את חושבת שהרבה גברים ירצו להישאר בבית אחרי לידה? אני חושבת שהיום, קודם כל בואי נתחיל מזה שהיום אין כמעט אפשרות. החוק אומר, חופשת לידה ניתנת לאישה,
כן. ובשישה שבועות או שבעה שבועות הראשונים, הגבר בכלל לא יכול אפילו אם הוא רוצה להתחלק איתה. וגם אם הוא רוצה להתחלק איתה, זה בתנאי, היום החוק אומר, בתנאי שהיא חזרה לעבוד. זאת אומרת, את רוצה ששניהם יוכלו להישאר בבית. אני רוצה שיהיה ארבעה חודשים להורי אחד וארבעה חודשים להורי השני, ושמתוכם אפשר להישאר ביחד את ארבעה שבועות הראשונים. שאת יודעת, השבועות, את חושבת על זה, הימים הראשונים. אני יודעת. לא, אני אומרת במובן הזה שכאילו, אני לא מצליחה לתפוס איך נולד לך תינוק חדש, ואתה אמור ללכת למחרת לעבודה כאילו לא קרה כלום, ולהשאיר את בת זוגך אחרי לידה, כאובה. פעמים רבות. נכון. ממש כאובה. אז ומה בדיוק, איך היא אמורה בדיוק להסתדר? ואם יש עוד ילדות וילדים בבית. נכון. כאילו, מוגע. זה הרי הזוי. לכי את זה, אני איתך. אז אני שמחה. ריחה מלאה. כל שאת איתי. בטח, מאוד. אבל יש משהו שגם מונע, אני חושבת שזה גם מונע מגברים לממש חלק באישיות שלהם. שהם לא מקבלים את ההזדמנות הזאת באמת להיות, לנכוח שם. ולהיקשר, וללמוד, ולהיות, לקבל את המיומנות הזאת. אבל אני חייבת להגיד לך שמהיכרותי עם הרבה גברים שהם אבות, והם מרצונם פחות, משהו פחות שם. זה לא כי עכשיו, את יודעת, אני מכירה כאלה שהם אנשי עסקים, הם פרילנסרים, יכולים לנהל לעצמם את הזמן. הם פחות, כאילו יש להם את ה... תדברי עם אמא אחרי לידה, את יודעת, היא תופסת את זה שלה, ועכשיו תזוזו רגע, אני רק עם זה. לא. רק עם התינוק, תינוקת לא משנה, אבל גברים משום מה, לא משום מה, כנראה יש משהו שונה ב... אז אני רוצה להגיד לך שאנחנו כבר הרבה שנים יודעות ממחקרים שההורמונים שנוצרים בגוף, שאנחנו קוראות להם הורמונים אימאיים, כן. אבל הם בעצם הורמונים הוריים. זאת אומרת, יש את ההורמון שמחבר את האימא עם העובר, בוודאי. זה דבר אחד. אבל תשימי לב שנשים אחרי ניתוח קיסרי, שהן נגיד לא יכולות להחזיק את התינוקות, או צריכות נגיד לשכב במיטה, אז הרבה פעמים האבא נקשר לתינוקות הרבה יותר והרבה יותר מהר. כי הטיפול, ההורמונים האלה נוצרים בגוף כתוצאה מהטיפול הפיזי בתינוקת. הם לא קודמים לטיפול, הם לא גורמים לך לרצות, זאת אומרת, זה לא הם אלה שגורמים לך לרצות לטפל, הם נוצרים כתוצאה מהטיפול. וגברים שנשארים לטפל בילדות ובילדים, את רואה שההורמונים האלה אצלם, זה בדיוק אותו דבר כמו נשים אחרי לידה. אני לא יודעת אם אפשר להגיד את אותו דבר, אבל... אני אומרת, אני לא עשיתי את המחקרים האלה, אני רק קראתי אותם. כן, אז זהו, מחקרים, ובסוף יש את המציאות, ואתה אומר, בהרגש, לא יודעת, אבל אולי, את יודעת מה, לא יודעת, לא בדקתי את זה. במציאות אני פשוט אומרת, היום החוק הוא ממגדר אותנו. זאת אומרת, הוא יוצר לנו את התפקידים. לא, אני בעד הדבר הזה שגם גבר יוכל. וכשזאת תהיה, לא, לא. מקסים, מקסים. אני לא מכריחה אף אחד, אני רק אומרת, מי אפשרות. מקסים, מקסים, למה לא? בואי נדבר קצת, אני כאילו קראתי את זה בהתחלה, שאמרתי את זה בתחילת תוכנית, שאת בגיל 14 החלטת, הייתי ילדה צייטנית, שזה בכלל אני לא יכולה לדמיין, ואז פתאום החלטת למרוד. מה זה היה המרד הזה? אז ככה, קודם כל להגיד שהייתי צייטנית, זה נכון שהייתי מאוד צייטנית בבית, אבל נגיד בבית ספר הייתי בלתי צייטנית בעליל, כבר בגילאים הרבה יותר צעירים. אני מאוד צייטנית, נו. כן, פחות, פחות. בבית, אבל ככה, היה לי נורא כיבוד... הורים. נורא היה לי כבוד, ולהורים שלי הם היו ככה מאוד סמכותיים מבחינתי. ומה שהיה, אני חושבת שמה שהיה בגיל 14 זה הדבר הבסיסי הזה ש... לא יודעת, עברתי לכיתה אחרת, ונהייתי, את יודעת, גם הייתי נורא חננה במובן שהיו לי משקפיים עבים כאלה, כי אני בקוצר רואים מאוד מאוד גדול מגיל אפס. יש לי אחות כזאת. מה? יש לי אחות כזאת, ממש התעללתי בה על זה, זה לא יפה. באמת? ממש. אז אמא שלי, אמר לי זכותה, עשתה דבר מדהים, שפעם באתי בוכה מבית ספר או מה שקראו לי אבו ארבע, או משקפופרית, או משהו מהסוג הזה, והיא אמרה לי, אבל זה נכון, את משקפופרית. גם אני משקפופרית, גם אבא משקפופר, גם סבא משקפופר, זה לא אומר עליך כלום, חוץ מזה שיש לך... ומאז אי אפשר היה להעליב אותי בזה, זה היה... אבל... לא, בקיצור, את יודעת, אז עברתי פתאום בכיתה ת' לכיתה אחרת, והתחלתי ללכת לצופים, ועשיתי עדשות, ופתאום אבא שלי אמר, אבא שלי היה עושה כזה סיבוב בבית של מי השאיר את האור פה ומי השאיר את זה שם, אתם מכירות ומכירים את זה, ואני צדרי את החדר שלך, ואני אמרתי, זה חדר שלי, אתה לא תגיד לי מה לעשות איתו, וזה ככה, כל אמות הסיפים בבית רעדו, אבל... אבל את יודעת, אני חושבת שכולנו... סידרת חדר אחרי או לא? אף פעם לא. בכלל, צריך להגיד את זה. סדר זה לא אחד מהיתרונות שלי. באמת? דווקא חשבתי שאת מאוד כן, כי את היא משמעת ואת זה, וחונכת ככה וזה, אז... לא, הבנתי. ניקיון כן, סדר לא. לא, כאילו יש גם משהו בחזות שלך, כזה, הכל כזה מוקפד. כן, כזה שחור, טיטי, הקוקו, הפו, מוקפד. אז חשבתי שאת זה, טוב, לא, יפה. מה שרואים מפה לא רואים שם. אבל יש, את יודעת, כי יש, לא יודעת, יש, באישיות שלי יש המון, קודם כל יש המון, כל הזמן קורה המון אצלי בראש. ויש, אני, יש לי המון רעיונות כל הזמן, והמון רצונות.
וזה הכל כזה, והכל נורא אינטואיטיבי, דברים אסוציאטיביים, מתקשרים אחד לשני, וכאילו, אז קשה לעשות בזה סדר. כן. אבל בסדר, את יודעת. את חיה עם זה בשלום. אני חיה עם זה. כן. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות, וכשנחזור, אני רוצה לדברת לך על גלי צהל, ואני רוצה לדברת לך את לא מתגעגעת לטלוויזיה, את כאילו יש לך את זה בשניות, וזה שם, אבל נדבר על זה אחרי ההפסקה. בשמחה. אנחנו כבר חוזרות, תישארו איתנו. חזרתם אלינו, אנחנו עדיין כאן. התחלת בגלי צהל, ואז הגעת לטלוויזיה, והמון שנים בתוך זה, ופתאום את לא מתגעגעת לזה? יש משהו בעולם הזה. כן, יש... התשובה היא כן ולא, אגב. לא רק כן. קודם כל, אני בעבודה הזאת הרבה בטלוויזיה, והרבה ברדיו וכולי, אז ככה שזה לא... זה מספק את ה... יש בזה עדיין. גם... אני אגיד מה כן, היה משהו בתקופה שאני עבדתי בטלוויזיה וברדיו, שהייתה, זו תקופה מאוד שונה, הרדיו והטלוויזיה מאוד שונות ושונים, והייתה, היה הרבה יותר מקום ליצירתיות. מרגישה שהיום זה לא יצירתי. היום הרבה יותר. כי זה מאוד מצומצם, זאת אומרת, מה שנשאר, מה יש ריאליטי, יש כאילו מהבחינה הזאת, אוקיי. כן, זאת אומרת, אין, נגיד את חונטני כמו שעשיתי נגיד את שישי חי, אוקיי? שזה באמת, כל שבוע מחדש המצאנו את הגלגל, וזה לא היה פורמט, זה לא היה בשום מקום בעולם, זה לא היה מוכר, וקיבלתי את האפשרות לעשות את זה. היום אין דברים כאלה, היום רק פורמטים, מאוד, הכל כאילו מאוד ממושבץ, אם תרצי. אז אבל היה משהו שהוא, הטלוויזיה הייתה מבחינתי תמיד כמו מסיבה, הייתה את המכינה הכל כזה, ואני גם אוהבת שידור חי, אז הכי כיף. הכי כיף. נכון. וברדיו, הרדיו זה קצת, אני לפעמים מרגישה שזה כמו ללוש בצק, כי בגלל שאת יושבת בעצמך על הקונסולה, ואת מנגנת את המוזיקה גם, ואת מחברת את הג'ינגלים ואת הדברים, ואת שומעת את זה באוזניות, וכאילו את יוצרת יצירה בזמן אמת. אז, אבל זה, ואז מצד אחד יש לי איזה, את יודעת, כאילו, אבל זה סתם נוסטלגיה באמת, כי זה לא באמת. אני כל כך נמצאת איפה שאני. אני לא, כי גם כשעבר זה טלוויזיה, היית מאוד פעילה חברתית, נכון. וקידמת לא מעט את מעמד האישה, אבל בכל זאת עשית את הכל, כל השנים מבחוץ, ואז פתאום החלטת, לא, אני לא עושה את זה יותר מבחוץ, אני נכנסת פנימה. היו פעמים שאמרת, שיום, מה הייתי צריכה את כל הכאב ראש הזה? קודם כל, זה לא היה פתאום, זה קצת היה מין התפתחות כזאת, דגלגלתי לתוך זה, והאם אני אומרת מה הייתי צריכה את זה, לא ככה, אבל זה לא משנה את זה שזה מאוד מורכב, תובעני, לא פשוט. זאת התמודדות מאוד משמעותית מצד אחד. מצד שני, זה היה בשבילי מגרש משחקים חדש לגמרי, שגם בו יש המון מקום ליצירתיות. את יודעת, אני, ואני לשמחתי, את יודעת... מרגישה שיש בפוליטיקה מקום ליצירתיות? אוי, מלא, איזה שאלה. אז את צריכה להעביר את הכל, שיאשרו לך את הכל, וצריך להצבעות וכלום, ו... זהו. אל תבל... אין צור... לא צריך לבלבל פרוצדורה עם יצירתיות. עדיין, למשל בחקיקה, את יודעת... אחד החוקים שאני הכי, אני לא, זה לבחור בין החוקים שלי, בין ה-20 וכמה שלי, ועוד עשרות שאני מעורבת בהם, אני לא רוצה לבחור. אבל אני רוצה לתת לך דוגמה. את הזכרת שזה ידוע עליי שאני כאילו הייתי מאוד, אני מאוד נאבקת למען שוויון של נשים וכולי. אבל כבר כשבאתי לכנסת הבנתי שיש איזו תקרת בטון, לצדק שאפשר להגיע בניסיון לשפוט ביחסים בין בני בנות אדם. אם זה גירושים, אם זה סכסוכים בין משפחתיים, אם זה כל הסכסוכים שהם בין, שהם כרוכים ביחסים, ויחסים קרובים, הכל יוצא בסוף משפטי שלמה לסוגיהם. עכשיו, זה לא אומר שלא צריך להגן על זכויות של ילדות וילדים, של נשים, גם של גברים, איפה שאת יודעת, למרות שהם באמת מתחילים מעמדת יתרון. ולכן, אחד החוקים הראשונים שבאתי איתם, והוא חוק שהיום הוא בתוקף כבר 4 שנים, ועכשיו העברנו אותו חקיקת קבע, זה חוק שאומר שהגירושים היום אי אפשר להתחיל במריבות בבית המשפט או בבית הדין, אלא את חייבת להתחיל ביחידת הסיוע, בניסיון לפתור את הסכסוך בהסכמה. הבנתי. עכשיו, זה למשל, זה קלאסי יצירתיות. כי את באה ואומרת, אוקיי, יש פה סבל נוראי, לא יתואר. לכולם, וקודם כל לילדות וילדים שסובלים. נכון, מאוד. והורים עצמם, ואנשים מבזבזים שנים, ואת הכסף של המשפחה, ובאמת, יוצרים טראומה עוד יותר גדולה. איך את תופסת אותם כמה שיותר מוקדם,
ואיך את מצליחה לתת להם כמה שיותר כלים להתמודד עם הבעיה ולאו דווקא להגיע... בדיוק, זאת אומרת, להפוך את האירוע הזה ככל האפשר למשהו שיצאו ממנו מחוזקות ומחוזקים. להתחיל את הפרק הבא בחיים שלהם ברגל ימין ולא כאילו מבור עוד יותר עמוק. של חובות ומה לא. אז את באמת, כמו שאמרת, לוחמת לשוויון מגדרי, איפה את רואה שיש את הפער הכי גדול בשכר? מה שאמרנו קודם, אין מקום אחד שזה זה, זה בכל אין מקום. אין משהו... זה בכל מקום, זה בשכר, זה בעובדה שנשים עדיין ב-90% לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. אין אלה שעושות את עבודות הבית וגידול הילדות והילדים, שאין הכרה בערך הכלכלי שלהן. על עבודות הבית וגידול הילדות והילדים את לא מקבלת לא ביטוח לאומי ולא פנסיה, את לעולם לא יוצאת מהם מפה לפנסיה, ואף אחד לא מכיר. אז יש פתרון לזה? חייב להיות. כלכלה שלא מכירה בערך הכלכלי של עבודות הבית וגידול הילדות והילדים, היא כלכלה שמתאימה לימים שבהן לנשים לא היה מעמד בפני החוק. היא לא מתאימה לימים שבהם אנחנו מכירות בשוויון פורמלי. וזה כל הכלכלות בעולם עוד צריכות להתארגן על זה. את יודעת, אבל זה צריך להיות למשל מוכר לצורכי מס. אם את יוצאת לעבוד... מה, אפילו עוזרת לצורכי מס. למשל, או מטפלת. בדיוק. הנה, למשל. קדימה. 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 או כמו שאמרתי לך, למשל, על חופשת לידה. הרי בעצם חופשת לידה זה מקום שבו המדינה כן מוכנה לשלם לך שתשבי 3 חודשים בבית ותטפלי ב... למה לא שנה? למה לא שנה? שזה הדבר שאנשי... הכי נכון זה השנה הראשונה שבאמת... בטח, צריך להיות שם. ולמה לא שני המינים? למה רק נשים? זה בדיוק מה שדיברנו קודם. ככה שיש הרבה דרכים שצריך להתמודד עם זה. נכון. פגיעה מינית זה דבר שנשים סובלות ממנו הרבה יותר מאשר גברים. למרות שילדות וילדים, ילדים בנים נפגעים עד גיל 10, כי באותם אחוזים כמו בנות, רק החברה שלנו עוד בכלל לא מספיק מסוגלת לדבר על זה. גברים עוד לא מוכנים בכלל לדבר על הפגיעה היום הזאת. היום כבר זה הרבה יותר... זה מתחיל. הרבה יותר... הרבה יותר מרכזי סיוע ש... נכון, מרכזי סיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית, הם פעם, הם היום גם לגברים. זה בשכר, זה בעולם, תסתכלי, אנחנו בכנסת, אנחנו רבע מכל המחוקקים, רבע אבל נשים. אבל נשים לא כל כך רוצות להיות שם. זה מאוד טוב, אני. לא, את יודעת, לא יודעת מה את יודעת, אבל לא משנה. בזמנו נפתלי הציע לי ורצה שאני אכנס. כן. יפה. ואז אמרתי לו, לא, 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 ואז הוא אמר לי, איך תדברי עם הילד? וריאנתי אותה פה ואמרתי לה, אני חייבת לך את חיי. הלכתי אליה ואמרתי לה, דברי איתי אמת, אל תדעי את זה, מה זה אומר פרקטי? ואז התחילה להסביר, אומרת לי, את אוהבת, את כאילו, את אוהבת, את אישה שאוהבת להיות עם הילדים, את אוהבת הבית, את זה, אמרתי לה, כן, האמת שכן, אני אוהבת את זה. היא אומרת, תשכחי מזה. איך שאמרה את זה? אמרתי, תודה רבה, לא מתאים. עכשיו, יש הרבה נשים שאומרות, לא, אני לא מוכנה להקריב כל כך הרבה מהזמן שלי עם הילדים, מהזמן שלי עם המשפחה, בגלל זה. זה לא רק כי אין מקום או כי אישה באה ואומרים, לא, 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 רק גברים נכנסים לפוליטיקה. נשים לא באמת, זה... האם יש נשים שלא מעוניינות בפוליטיקה? חד משמעית. האם יש גברים שלא מעוניינים בפוליטיקה? גם יש כמה, נכון? לא כל הגברים רוצים להיות בפוליטיקה. אבל הרבה. השאלה היא לא האם נשים רוצות או לא רוצות, השאלה היא מה, האם אנחנו מתחילות את המרוץ הזה מנקודה שווה, והתשובה היא לא, משום שאם את מרוויחה בהגדרה, בממוצע, 35% פחות, וכמעט ואין, יש הרבה הרבה פחות בעלות הון שיתמכו בך, ויש מראש, כל הבית הוא עלייך מבחינת האחריות, אז עצם למצוא לזה פתרון זה יותר עלייך, אם יש לך במקרה בן זוג, כן תומך, לא תומך, לא חשוב, אבל... אז נקודת המוצא שלך היא הרבה הרבה יותר קשה ומסובכת, הרבה יותר קשה להגיע, וגם עדיין יש הציבור, לא רק גברים, גם נשים, הדמות שלנו של, אנחנו אומרות חסר מנהיג, אין מנהיג, אנחנו לא אומרות אין מנהיגה, זאת אומרת, הדפוס שיש לנו בראש, זה מאוד חבל. כי אני מאמינה שבאמת אם מישהו... אני חושבת שנשים יכולות לעשות הרבה יותר טוב מגברים בתור מנהיגות. ואני רואה את זה במדינות אחרות. אנחנו מקבלות לזה היום הוכחה ממש ניצחת. האופן, היום יש באמת איזה גל כזה של מנהיגות שעושות עבודה יוצאת מן הכלל. שגם במשבר הקורונה, אבל לא רק, את רואה איזה מנהיגות. ממש בקורונה זה מדהים. מדהים, מדהים. במדינות שהנשים הן ראשות ממשלה, הקורונה במצב הרבה יותר טוב. לאין שיעור פשוט מאוד, זה דבר מדהים. אחד לאחד. וגם אין, מכל אין אף מנהיגה שהיא פופוליסטית. זאת אומרת, המנהיגים, הגל הזה שאנחנו רואות היום של מנהיגים פופוליסטיים, כאלה, סמכותנים, מה שנקרא, אין נשים כאלה היום. זאת אומרת, המנהיגות הן כולן, זאת רואה איזו מנהיגות שהיא עניינית, שהיא בגובה עיניים, שהיא... אחרת לחלוטין, אני ממש, מסכימה איתך. אז אבל אם דיברנו על הקרבה, את הרגשת הקרבת משהו ב... אני לא אוהבת בכלל לדבר במונחי הקרבה, כי יש בזה משהו קורבני, ואני לא, אני רוצה להיות
אני רוצה שתהיה לי בעלות על הבחירות שלי ועל החיים שלי, ואני לוקחת אחריות על הבחירות שלי. האם יש בזה הרעת תנאים? קודם כל... ברור. יש הרעת תנאים נוראה לקרובות ולקרובים אלייך, ממש. לא רק שאת נמצאת פחות, אלא שאת פחות... יש איזה חוסר פניות רגשית. כאילו, אני בן אדם שיש לי המון דווקא, אני אוהבת כאילו, תיאת לשמוע ולהתעניין בזה, את הרבה פחות פנויה לזה, וזה ממש, זה הרעת תנאים לסביבה הקרובה, זה מאוד קשה. ואני, את יודעת, חברות כנסת שבאו אחריי לכנסת וככה שאלו את לעצותיי, אמרתי להם, הכי חשוב, אל תתווכחי, תודי בהכרת התנאים. אל תתחילי להגיד, לא נכון, אבל אתמול כן הייתי, אבל כן זה, כן. לא. את לא רואה אפילו עד כמה את פחות פנויה. כי זה אפילו לא, כאמור, זה אפילו לא מבחינת הזמן או הזה, שגם זה... לא, זה רגשית. בראש, הראש מפוצץ, מפוצץ, והכל מלחיץ, והרבה יותר דברים מלחיצים, והרבה יותר זה. אז כן, זה מחיר, אבל יש גם... לא, ברור שיש סיפוק, זה ברור, ברור. כי באמת. ברור, ברור, אז זה ברור. אני רוצה להראות לך איזה קטע קטן. אני לא אמרתי לך, בחוק שלי על הגירושים, שכבר תוך 4 שנים, יותר מ-50% מהמשפחות לא הלכו לבית המשפט או לבית הדין. מדהים. מה זה, זה... מדהים. באמת, זה באמת תנה גדולה. אני רוצה להראות לך קטע קטן שאת העלית באינסטגרם, בואי נראה. בין המאבקים והמלחמות וההצבעות נגד הממשלה הזאת, פתאום טוב אליו. ביקשתי מהחקיות והחקים לתת לי שורה או שתיים משיר האהבה האהוב עליהם ביותר. קבלו. קצב הליכתה, כמת בשמלתה, הם שבאה לחדומה. הכניסים מתחת רכבך. אדוני היושב-ראש, אדוני ראש הממשלה, ויחק בראשי. אנחנו נמצאים בתקופה שבאמת שדות ביקשו אל הגשם, עגלים ביקשו אל החוף, ואני ביקשתי את ליבך לקטוף. אינני זוכר אם הבום כך בשיר, אך למי שתי בשבילך אני נוגע בעשבי הזמן, אני לומד את כל משולך, חונה ליד, חונה היה. All you need is love, all you need is love. מושלמת. שיר האהבה האהוב עליך. גפני, האהבה זה טוב באב היום. מה זה מעניין אותי עכשיו? אהבה לא מעניין אותך. מעניין? נו. שיר אהבה. מבחינתי תן שיר שירים. הוא לא זרם. זה מקסים. נכון, את רואה, את שאלת אותי אם אני מתגעגעת לטלוויזיה ולרדיו, ואמרתי לך שיש הרבה מקום ליצירתיות, בבקשה. אבל כאילו מסתכלים על זה, ופתאום, את יודעת, זה טוב באה, ואת רומנטית, את בחורה רומנטית? מאוד. כן? מאוד, מאוד. אבל אני חושבת שרומנטיקה היא לא באה לידי ביטוי בהכרח במחוות כאלה, את יודעת, הקלישאות או... משהו פנימי, זה משהו מרגישים אותו בפנים. מאוד רומנטי. אז באמת אם אנחנו רואים את זה, אז באמת אפשר לראות את ה... פתאום יצא אמירה של פעם כזה, רגע, שנייה, בוא נצלם, זה יפה. זה היא שמה. היא שם, לא הלכה לשום מקום, לגמרי. אז זה לא דיסוננס, את חיה פשוט עם כל החלקים. לגמרי. כן. כן, מאוד בטפוטפול, לשמחתי, אין לי... אין לך מקומות שאת כאילו באיזה... לא, יש דברים, את יודעת, שבאופן קבוע, אני לא יודעת איך, אני בטוחה שגם את, ממה שאני, את יודעת, קוראת אודותייך וזה. יש איזה מסע תמידי להשתדל, אני מדברת עליי, להשתדל כל הזמן להשתפר, אני אגיד. בטח. למרות שזאת אמירה שיפוטית, ואת משתדלת גם... זה לא להיות, כן, לצמוח, לגדול. להיות הכי... האני הכי מוצלחת שאני יכולה. ממש. להיות. מסכימה. ואם רואים, אז ראינו בסוף הסרטון באמת אותך עם חבר הכנסת גפני וחרדים. הנה, דברים שרואים משם לא רואים מכאן? לא, מה פתאום? תראי, א', אני שימי לב איך הרצנתי באחת, זה מצחיק אותי. אני, שוב, אני לא חיה בדיכוטומיה. אני לא חיה בדיכוטומיה מאף, מבני אדם קודם כל ומבנות אדם. החברה החרדית היא חברה שאני קרובה אליה משנים על גבי שנים, על גבי שנים, מכל מיני... את יודעת שאני למשל אחת מהחוקרות, אני לא מתיימרת בזה, אבל אני כשלימדתי במכלל המנהל, אני אחת משלושה אנשים בארץ שעשיתי קורס על התחנות הפיראטיות, בתקופה שהיו המון המון תחנות רדיו פיראטיות, שהרבה מהן היו חרדיות, שהייתי
לא רק מקשיבה להם, אלא הכרתי הרבה מהאנשים שאני מכירה את הס... את הסצנה, ומאיפה שזה בא. אני למדתי, את יודעת שעשיתי, למדתי גמרא 4 שנים במקומות שונים, כאילו. איך מתאים לך? שכל. בדיוק. שכל. גם, אבל גם סוג, את צריכה לדעת, להבין את השפה, להיות מסוגלת לדבר את השפה הזאת. אז גם החברה החרדית אני רואה בה, את יודעת, כאילו, כמו שהחברה הערבית אני רואה בה, שותפות ושותפים שלי. זה לא משנה אם אנשים הם, את יודעת, כמו שהייתי בירוחם, זה לא ראיתי את עצמי באה מבחוץ. אני פשוט באתי למקום שאני לא הכרתי קודם, ועכשיו אני באתי להכיר. אני באמת באמת לא חווה את עצמי בכלל ממקום של ניגודיות. זה הכל סוגים של שיח ומסע ומתן. זה לגיטימי לנהל מסע ומתן על דברים. אבל בואו ננהל אותו, אדרבה. נדבר. אנחנו עוד שנייה מסיימות. אוי, שאני לא מאמינה. אי אפשר שלא לדבר קצת על הזוגיות, 14 שנה, וכל זאת זה וואו. איזה מדהים, כמה זמן אתם ביחד? 15 וקצת. משהו כזה, כן. Very nice. זה מלא שנים. המון. מהזמנים של הברסרי, תראי לאן הגענו. נכון. יושבות פה שנינו, היא מלא זה, מה מי אמרתי? ואיפה הברסרי? על ההיסטור, אין ברסרי בימי קורונה. נכון. נכון, אבל אז את וליאור, 14 שנה, הוא גר מעלייך, עדיין לא באותו דירה. הייתי בטוחה שכאילו משהו השתנה עם השנים? לא. זה עובד. זה עובד. יש אמרה אמריקאית שאומרת, אם זה לא שבור, למה לתקן? נכון. יפה שאמרת את זה בעברית. יפה. אבל למה, כאילו, גם עובד ביחד, לא? לא, גם... מה זה גם? זה ביחד. את גם כל הזמן בבית, אז גם שאת לא בבית, גם זה וגם זה וגם את כל הזמן בעבודה, אז פחות את שתיתי איתו. א', עכשיו ימי קורונה, את המון המון בבית, כבר שנה, את המון בבית, לשמחתי. נכון. וזה... זה לא... את הרי, הביחד הוא לא רק זה שאת כל הזמן ביחד, כאילו, פיזית. יש משהו, בשבילי, אני מדברת עליי, זה בשבילי, את יודעת, אני הכרתי את ליאור, ראיתי כבר הבית שלי היה הבית שלי, הוא היה מוצב עליי כפפה ליד. את יודעת, רק קופסאות תה יש לי בבית יותר ממה שיש לו חפצים בדירה כולה. זה עניין של אישיויות שונות וזה, אבל אנחנו מאוד מאוד ביחד. שנות כמעט תמיד ביחד, זה ידוע. זה פשוט... באמת מה שאני רציתי, ובמידה רבה הצלחתי להשיג, זה כמה שפחות בירוקרטיה וכמה שיותר אהבה. אבל זה מדהים אותי, כי אתם כל כך, כאילו יש כל כך הרבה דברים שאתם כל כך שונים, כאילו, אני סתם, אני מנסה לחשוב, את מדברת עליו בלשון נקבה, הוא לא משתגע, זה כאילו... הוא תמיד אומר, אני אומרת, לאן אנחנו הולכות לזה, אז הוא אומר, גם אני בא. יפה. תהיתי איך הוא פתר את הדבר הזה. טוב, אבל בגדול ליאור הוא פמיניסט, הוא באמת לא, פמיניסט זה, על. ברור, ברור. זה, את יודעת. לא אמרתי שלאחרת הוא לא היה שורד. הוא לא, הוא שותף. שורד. בסופו של דבר הוא באמת שותף. אבל את יודעת שראיתי איזה סרטון שהוא אמר, זה היה מניחה לפני הרבה שנים, שהוא אמר, שאלו אותו, זה היה באיזה רעיון, והוא אומר, את שואלת אותי אם אני רוצה ילדים, ממירה בטח שאני רוצה מן הילדים, את שואלת אותי אם זה יקרה, אני לא יודע. אז בואי נראה. תראי, יפה, בואי נראה. זה כבר יש עניין של גיל, אני מניחה. חשבתי שאנחנו בדיוק מסיימות, לא? אנחנו מסיימות. אז לא נדבר על הפסנתר ורקדת. הפסנתר. ובלט. למדתי בלט, למדתי פסנתר. יש לך תחביבים שהיום את עושה, או שזהו, אין זמן לתחביבים, כי את כל היום נלחמת בשביל כל החלשים. תה. תה. אני אוהבת נורא תה. תה אמיתי, לא צמחים איזה, זה, תה מסין, תה מיפן, תה מ... אני הייתי מחכה עם תה מסין כאילו בימים האלו, אבל זה... תה. זה למשל תחביב שלי שהוא, אני משקיעה בזה הרבה זמן ומאמץ. כל מיני כאלה, זה בטח שיש, אגזמת. ואני צופה בסדרות, שזה תענוג ממדרגה ראשונה. יש לך זמן לצפות בסדרות? לצפות זה לא, זה כאילו כשאת בלאו הכי לא במצב לעשות שום דבר אחר, שכאילו... אני סורגת, אני... כל הכבוד. כל אחת והזו שלו. אז אני מפרקת ריבון, או מקלפת פומלה. יפה, זה גם טוב. בדיוק. אני אבוא לך, תקלפי לי איזה פומלה, אנחנו... בשמחה רבה רבה. בשמחה. תודה שבאת אליי. באמת תודה רבה, שיהיה בהצלחה עם כל החוקים שאת רוצה להעביר, שאתה צריכה לעשות שינוי בעולם. לא, לא רק זה, אני רוצה, בואי, מה צריך להעביר חוקים? אני צריכה, לא דיברנו על זה, שאני צריכה להרים את מפלגת העבודה על הרגליים, ולהפוך אותה להיות לגוף, שיום אחד שוב ירכיב ממשלה בישראל, שתעבוד בשביל האזרחיות והאזרחים. בהצלחה עם הכל. תודה רבה, אנחנו סיימנו, תודה שהייתם איתנו, אנחנו נתראה בתוכנית הבאה, לילה טוב.